You already know what the business is. Check it out. This is Jay-Z. Jay-Z. And you are in the mix. In the mix. In the mix. With the best DJ in motherfucking Israel. Lead act. DJ Mayan Bergman. You heard me? Let's fucking lose it! DJ Mayan Bergman. זה אני. ים של כסף, ים של בחורות. ים של כסף, ים של בחורות. את אוהב את הליכוד האידיוטי. כן, אני אידיוט, אבל כולם אידיוטים. אתה לבד בחושך, ילנו כל הספורטים. ידיים באוויר, אשמה באוויר. ידיים באוויר, אשמה באוויר. ידיים באוויר, ידיים באוויר, אשמה באוויר. האידיוטים. מה אני זורם איתם? אז ברוך השם, היפאפ נוש. ברוך השם, היפאפ נושם. סימפלי על האידיוטים ותגיד אמן.